הכי נוח לקום בבוקר וללכת ללימודים או לעבודה בפיג'מה, אבל אף אחד מאיתנו לא עושה את זה. למה? בין השאר כי חשוב לנו מה אנשים יחשבו עלינו. זה הכי אנושי. מה לדעתכם יש לתורה להגיד על הנושא הזה? האם חשוב מה אחרים חושבים עליי? אם אני בסדר, לא גנבתי, לא חטאתי, האם חשוב אם אחרים יחשבו עליי שעשיתי את הדברים האלה? לכאורה, לא. אם אני הייתי בסדר, למה שאחשוב על מה שאחרים חושבים שאולי עשיתי? למען הסר ספק, אנחנו לא מדברים על סיטואציה שבה אנשים עלולים ללמוד ממני לעשות מעשה אסור בטעות, כי כאן ברור שיש לנו חובה להיזהר שלא להכשיל אחרים על ידי מעשים שלנו. השאלה שאנחנו עסוקים בה היא, האם חשוב אם יחשבו עליי משהו לא טוב, גם אם זה לא משפיע לרעה בכלל על המעשיו של האחר? נבחן כמה דוגמאות יפות מהמקורות שיעזרו לנו לענות על השאלה הזאת. המשנה אומרת שכאשר נכנסו ללשכה מיוחדת שבה נשמרו כספי בית המקדש, אסור היה להיכנס עם כותונת שיש לה כפל שאפשר להכניס בו משהו, או עם נעליים, סנדלים או תפילין. למה? כי בכל אלה יש חלל שניתן להכניס בו כסף. האם באמת יש חשש שמי שעובד במקדש יגנוב כסף בחלל שבתפילין שלו כשהוא בתוך בית המקדש? חשד קיצוני. התשובה מדהימה. לא חוששים מהגניבה, אלא חוששים שאנשים יגידו, האיש הזה נהיה עני בגלל שהוא גנב כסף מהלשכה, קיבל את העונש שלו, או האיש הזה נהיה עשיר בגלל שלקח כסף מהלשכה, והתעשר מהכסף שגנב. אבל, למה האיש צריך כל כך להתחשב במה שאחרים יחשבו או יגידו עליו? דוגמה נוספת, ידוע שאסור להיכנס למקדש בשכרות. כשחנה מתחננת להשם שייתן לילד, אלי הכהן ראה אותה, מזיזה את השפתיים, ולא שמע את קולה, ולכן חשב שהיא שיכורה. חנה פנתה אליו והודיעה לו, לא אדוני, אישה קשת רוח אנוכי, ויין ושחר לא שתיתי. חנה מנקה את עצמה מהחשד מול אלי. רבי אלעזר לוקח את זה צעד נוסף קדימה, ולומד מכאן כלל גורף. מכאן לנחשד בדבר שאין בו, שצריך להודיעו. הדרכה כללית, כשאנשים חושדים בך, אתה מחויב להסיר את החשד ולהגיד שאתה נקי. למה זה כל כך חשוב? ודוגמה אחרונה, בגמרא מסופר על משפחה שהייתה ממונה על הכנת הקטורת במקדש. חכמינו מזכירים את המשפחה הזאת לשבח, כי מעולם לא יצא כלה מבוסמת מביתם. למה הם לא דאגו לקלות שלהן שיהיה להם בושם טוב ביום חתונתן? כן, שוב הסיבה שלא יאמרו הבריות, שנתבשמה הכלה מן הקטורת. המשפחה לא הייתה משתמשת בקטורת כבושם לקלות שלהם, זה ברור. אבל יותר מזה, הם דאגו להסיר כל חשד מהם, שלאף אחד לא תהיה סיבה לחשוד. מסופר שגם על המשפחה של כהנים הממונים על לחם הפנים שדאגו שהבנים שלהם תמיד יאכלו לחם מעורב בסובין כדי שלא יחשדו שהילדים שלהם אוכלים מלחם הפנים. ועל זה שיבחו אותם. אז למה כל כך חשוב? מה יחשבו עלינו? כדי לענות על השאלה הזו נפנה לסיפור מפורסם בתורה. כאשר בני גד ובני ראובן וחצי שבט המנשה ביקשו לשבת בעבר הירדן המזרחי, משה רבנו ענה להם בחריפות, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? ואז הייתה להם הצעה. הם יכנסו יחד עם כל השבטים לארץ כנען, ילחמו איתם ויכבשו את הארץ, ורק אז יחזרו לאדמה שרצו בעבר הירדן המזרחי. על זה ענה להם משה, זאת הצעה טובה. אם תעשו כך והייתם נקיים מהשם ומישראל. יש חשיבות לכך שתצאו בסדר גם מול השם וגם מול ישראל. בנוסף, יש פסוק ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. חשוב גם למצוא חן בעיני אדם, ולא רק שאלוקים ידע שאתה בסדר. בפרקי אבות יש המלצה לדרך ישרה שראוי שאדם ילך בה, כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. כלומר, הדרך שבה האדם ילך תהיה מפוארת על ידי השם, וגם על ידי אנשים שישבחו אותה. שוב התחשבות ומשקל למה שאנשים אחרים חושבים על ההתנהגות שלך. להתחשבות הזאת יש שם אצל חז"ל, והיא נקראת לצאת ידי הבריות. צריך להשתדל למצוא חן, לא רק שלא לעורר ממש חשד של אחרים, אלא להיות ער למחשבות שעלולים לחשוב
ולהשתדל לצאת בסדר עם אנשים. רגע אחד. אם ניקח את העיקרון הזה לקיצוניות, אולי נגיע למצבים שליליים. אולי כל הזמן נצטרך להתחשב בכל דעה של כל אדם ולהסתובב בעולם בהתנצלויות אינסופיות. או יותר גרוע מזה, אולי חלילה החשיבה הזאת לצאת ידי חובת הבריות תעודד מישהו לא ללכת לפי ההלכה, כי לא תמיד היא נתפסת בצורה חיובית בעיני אנשים. איפה הגבול הזה עובר? אז לגבי חוקי התורה, ברור שהאדם צריך לנהוג לפי ההלכה, גם אם זה לא מוצא חן בעיני אנשים. ובהלכה הראשונה של השולחן ערוך מביא הרמ"א כך: ולא יתבייש מפני בני אדם המלעיגים עליו בעבודת השם יתברך. לא יתבייש, ובטח שלא ישנה את ההלכה כדי למצוא חן בעיני מישהו אחר. אבל מה לגבי כל שאר ההתנהגויות של אדם, שיכולות להתפס כשליליות בעיני אחרים? עד כמה אני צריך להתחשב בחשיבה של האחר עליי? האם כל מחשבה של האחר עליי צריכה להטריד אותי? אומר המלאכת שלמה, מדובר בבריות אשר נתן להם אלוהים מדע והשכל. לא צריך להתחשב בכל הבריות. לא שיהיה אחראי לכל, ונצטרך לצאת ידי חובתו גם מאיש שוגה ומפתי. זאת אומרת, לפי זה צריך לחשוב על החשיבה הנורמטיבית שיכולה להתעורר אצל אנשים חכמים. ואם עדיין מישהו יחשוב עליי משהו רע, כאן נכנסת גם האחריות של האדם השני. לא הכל תלוי בי. גם לאדם השני יש אחריות, יש לו חובה ללמד עליי זכות. באזורים האפורים, איפה שאני נוהג בעיניי בסך הכל בצורה סבירה, ומישהו אחר חושב שאני טועה, חוטא וכו', יש לו גם אחריות לנסות להבין את ההתנהגות שלי בצורה חיובית. כדי להגיע לחברה בריאה ואוהבת, יש לכולנו משימות. אם כולנו טיפה יותר נשתדל להסביר את המניעים למעשים שלנו, וגם מהצד השני נתאמץ יותר ללמד זכות על מצבים שרואים אצל האחר, ולא הוסברו לנו, כך נגיע לידי אהבת ישראל. אז בפעם הבאה שתראו מישהו שמגיע לעבודה בפיג'מה, תנסו ללמד עליו זכות. להתראות.